ערב טוב לכם, אנחנו נמצאים כאן בנחלת יצחק ביום ה-75 להזכרה לנרצחי אלטלנה, 16 איש ושלושה חיילי צה"ל שמתו כתוצאה מהעימות הקשה הזה ממש בערב קום המדינה. ראש הממשלה נתניהו דיבר פה, נשא דברים נרגשים והדגיש בנאום שלו כל הזמן משפט אחד. ערב טוב לך אדוני ראש הממשלה. שלום. 75 שנה לאלטלנה ויש דברים שלא השתנו. יש דברים שלא השתנו ויש דברים שהשתנו. הדבר החשוב ביותר שהקמנו מדינה, הקמנו צבא, טיפחנו את עצמאותנו ובנינו את עמנו וארצנו. אבל בצד זה המחלוקות חוזרות ועולות וצריך ליישב אותן בדרך של הידברות ומידת האפשר של הסכמה או אם צריך הכרעה, אבל דבר אחד לא. מלחמת אחים? לעולם לא. חזרת ואמרת את זה מספר פעמים, ספרתי אולי 5-6 פעמים, לא למלחמת אחים. לכזה מצב הגענו? אני מצטער שאני צריך לחזור על זה משום שאנשים טיפחו את הרעיון הזה, ואנשים שאתה לא מאמין שיגידו את הדברים האלה, אמרו אותם, ולכן את זה צריך פשוט להסיר מעל הפרק. אנחנו חיים כאן כעם אחד, עם גורל אחד, עם עתיד אחד, אנחנו לא יכולים לפרק את המדינה הזאת לשניים, כי היא לא תתקיים. מלחמת אחים זה סוף המדינה. איך מפסיקים את ההסתה הזאת בהידברות? מה עושים כדי להרגיע את הרוחות? קשה לי להגיד לך, משום שאני לא שותף לגישה שאומרת שני הצדדים שווים באותה מידה. זה פשוט לא נכון. יש בוודאי אמירות קיצוניות בכל צד, אבל יש מערכת מסודרת, משומנת, שפועלת לצערי מול אנשים טובים ומציסה אותם. כשהולך ומתברר לך שטיעון אחד נופל, קם טיעון שני. טיעון השני נופל, קם טיעון שלישי. ואנשים צריכים פשוט לפקוח עיניים ולהבין את זה. יש לנו עתיד משותף, יש לנו גורל אחד. אנחנו צריכים למצוא את נתיב ההידברות וההסכמה, ודאי לא את נתיב האלימות וההתססה. אז אם אנחנו מדברים על אלימות, רצח מזעזע שוב במגזר הערבי, מה קורה פה? מה שקורה פה זה השתוללות של משפחות פשע, שרוצחות ללא הבחנה. אנחנו נכנסנו לתפקיד הזה עכשיו, התחלנו להילחם בהם אגב כשהייתי עוד ראש ממשלה בפעם הקודמת. אני חושב שמה שצריך לעשות כרגע זה לעלות מדרגה. הדבר החשוב ביותר זה הכנסת השב"כ לתוך הפעולה. אני לא עושה את זה בנפש חפצה, אני לא עושה את זה גם בקלות דעת. יש תמיד שאלות קשות שאנחנו מבררים כרגע עם הדרגים המשפטיים, אבל אין לי ספק שהכנסת השב"כ תתרום כאן תרומה רצינית ביותר למיגור משפחות הפשע הללו. ולסיום, בכל זאת, איך מרגיעים פה את הרוחות? כי האווירה מאוד קשה, לפחות מצד מסוים. אנחנו נעשה הכל, אם נוכל, ואני מקווה שנצליח, להגיע להסכמות, ובכל מקרה, אנחנו מבינים, אני לפחות מבין, שיש כאן צורך מצד אחד לקדם את הצעדים שדרושים כדי לתקן את המערכת המשפטית, ומצד שני יש גם חרדות לא מעטות, אמיתיות אגב, אצל חלק לא מבוטל בציבור. צריך לענות על שני הדברים הללו. אני מקווה שנמצא את שביל הזהב בעניין הזה. אני בכל אופן מוכן לעשות את זה. אדוני ראש הממשלה, תודה רבה לך ובהצלחה. תודה לך.